הרברט, סוזי, טולה, מיכל, אפרת. יש תמיד תמונה של רון פה. אני חושבת שיובל נתת לנו באמת חומר למחשבה, וזה לא מה שחשבתי שתגיד, אז זה בהחלט מאוד מאוד מעניין. אני יושבת ראש של הפאנל הראשון, והפאנל הראשון זה קשור לביקורת. ואני מוכרחה, יכול להיות שהייתי צריכה לדבר אחרי הדוברים, קצת להגיב לביקורת, כי אני מרגישה באיזשהו מקום שאני כאילו בין אלה שמבקרים אותם בניסיונות שלנו בעבר. אני יכולה לדמיין לעצמי מה היו הביקורות בנושא של תנועות השלום, או תנועת השלום, מחנה השלום, מאז ששת הימים ואולי גם לפני. כמובן אני הרבה מקבלת את שומעת את הביקורת, ואחד זה כמובן שאנחנו מחנה השלום, אנחנו אליטה אשכנזית, מעמד הביניים וכולי וכולי, או שאנחנו יותר מדי פרו-פלסטינים, גם זה שומעים, שצריכים אולי לא לדבר על הכיבוש, צריכים לדבר לקהל הרחב ולא כל כך רדיקליים. ויכול להיות שבפאנל השני יתייחסו לדברים האלה, איך לשנות ומה לעשות הלאה. אבל דבר אחד אני גם הרבה שומעת, זה למה כל כך הרבה? למה שלא תתאחדו? אז נהיה חזקים. ואני אישית לא מאחוז בטוחה שזה כך, שנהיה יותר חזקים אם נתאחד. אני כל השנים הסתכלתי על התופעה הזאת. הרי זה נכון שלפני שלום עכשיו, היו תנועות, קבוצות שלום בודדות. ואז באמת בשלום עכשיו הצלחנו להגיע למסה, וזה באמת תנועת שלום המסיבית, ההמונית, היחידה של ישראל. אבל גם כן אנחנו ראינו במשך השנים שהתאספו עוד הרבה קבוצות. ואני חושבת שזה לטובה. הקבוצות היו קבוצות שקמו וישנם היום כדי לפנות לקהלים מסוימים, אם זה עוז ושלום לקהל הדתי, אם זה מזרח לשלום, אם זה יותר מאוחר נשים עושות שלום. יש כאלה שקמו כדי לעסוק בנושאים ספציפיים, אם זה יש דין או עיר עמים וכאלה, או שבעצם כאלה שפעלו בצורות שונות, רק ישראלים או ישראלים ופלסטינים ביחד, כמו בתיוש, בלוחמים לשלום, איפה שאני נמצאת היום, או פורום המשפחות השכולות. ואני חושבת שריבוי הקבוצות באיזשהו מקום משקף את התסכול שלנו. התסכול החיפוש לדרך, מה יצליח, מה יעשה את זה, מה יביא את הסוף לכיבוש וסוף לסכסוך. כך אני רואה את זה, כל אחד בדרך אחרת. ואני חושבת אינני חושבת שזה דבר שלילי. וכשרון הקים את פורום ארגוני השלום, לדעתי זה לא בא, הכוונה שלו לא הייתה כדי לאחד את הקבוצות. לדעתי מה שהוא התכוון לעשות, ואני חושבת שמה שהוא עשה, זה להקים איזה גוף גג כדי לעזור לכל הקבוצות, כדי להביא מידע, כדי להביא אותם להכיר אחד את השני ולשתף פעולה אחד עם השני איפה שאפשר היה, בהתאם למצבים השונים. אבל כל ארגון וארגון שמר על זהות שלו,
שמר על הייעוד שלו, וכשאפשר היה גם כן היה פועל ביחד. וזה נכון שאנחנו כל הזמן מקווים שביחד נוכל בכל זאת ביום אחד להוציא את העשרות אלפים, את המאה אלף, אני לא אזכיר את הארבע מאות אלף. אנחנו כמובן מקווים שאפשר גם כן כשיש צורך לצאת כולנו ביחד במסע. אבל אני גם חושבת שנורא חשוב וטוב שיש את הקבוצות השונות, כל אחד עם הייחוד שלו, את הקהל שלו וכולי. אינני רואה בזה שלילה. יכול להיות שזה לא יהיה חלק של הביקורת שאנחנו נשמע, אולי כן, אולי לא, אבל אני חושבת שכך רון ראה את זה, אני יודעת שדיברנו על זה הרבה, ואני רואה פה הרבה אנשים מהארגונים השונים, ואני חושבת שיש מקום לכל אחד. טוב, טוב, טוב לי, טוב לנו שיש. וכשאני מסתכלת דרך אגב על הקבוצות השונות, הארגונים השונים, אני רואה אנשים שאכפת. אכפת כמו שלרון היה אכפת. אכפת עמוק. ואני רואה גם הרבה צעירים שמצטרפים לכל אחד מהגופים האלה. זה הדבר אולי החשוב ביותר בעיניי. כששואלים אותי ושואלים איך את ממשיכה וכולי, זה מה שבאמת מחזיק אותנו. רון, אין ספק שרון חסר לנו. אין ספק. החוכמה, הדינות, הראייה, הוויז'ן. אבל אני שמחה לראות שבכל זאת יש כל כך הרבה ממשיכים. אני קצת סתרתי ממה שהתכוונתי להגיד, אבל אי אפשר לעמוד פה ולא להגיד מה שעלי בי. אז אנחנו נתחיל את הפאנל קצת יותר מקצועי ומדעי. ויש לנו אנשים נפלאים. הייתי מתכוונת להציג את פרופסור תמר הרמן. היא לא פה. כן, זהו. כנראה שהקול שלה נעלם, אז היא נתנה את ההרצאה שלה לדוקטור אפרים לוי וביקשה ממנו להציג את זה. יש לנו את פרופסור עמל ג'מאל, לשעבר ראש המחלקה למדע המדינה פה באוניברסיטת תל אביב, וגם את פרופסור דני ברטל, פרופסור אמריטוס, גם כן מאוניברסיטת תל אביב. אז אנחנו נתחיל לפי התוכנית. אפרים, אתה תציג את הדברים של תמר. תודה רבה.